חדשות ספורט יום ראשון, 1 ביולי. צרפת העפילה אתמול לרבע הגמר עם ניצחון 4-3 על ארגנטינה. במחצית היה שוויון 1-1, אמבפה כבש צמד שערים לצרפת. אורוגוואי גם היא העפילה אתמול לרבע הגמר עם ניצחון 2-1 על פורטוגל. ביום שישי, במשחק שיפתח את משחקי רבע הגמר בשעה 5, התמודדו אורוגוואי מול צרפת היום. בשעה 5 שידור בערוץ הראשון, תאגיד השידור כאן, רוסיה מול ספרד בשלב שמינית הגמר. כמו כן היום בשמינית הגמר, קרואטיה מול דנמרק בשעה 9 בערב. מחר בשמינית הגמר, בשעה 5 ברזיל מול מקסיקו, ומחר בשעה 9 בלגיה מול יפן. ביום שלישי, שעה 5, שווייץ מול שוודיה, וביום שלישי בשעה 9, קולומביה מול אנגליה. כדורגל, משחק אימון, הפועל באר שבע הפסידה אתמול 1-2 מלך פוזנן את השער לפועל באר שבע, כבש לו איתה. ביתר ירושלים ניצחה אתמול במשחק הכנה 1-0 את ארון ודבודפשט, את השער לביתר ירושלים כבש סירושטיין. טניס, ווימלדון, דודי סלע וגרל מול רפאל נדל בסיבוב הראשון של ווימלדון. נאחל המון בהצלחה לדודי סלע. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.